חדש, זה סומבר קנה, זה שלי, זה המברשות שלי, וכן, מוכנים חבר'ה. 1, 2, 3 זה ביישי? רואג, בוקר טוב, בוקר אור. ביישי משתין אותה? כן, אחי, לא יודע מה יש לו. אתה ממש עושה סרט? לא יודע, אתה רוצה? אתה יכול להשתחרר, אתה יכול לנקות את הנעליים. יש לי את ביינש, בסדר. ביינש נקות הנעליים. ויחפור. נפש. זה מתוך האגדה, לא? זה אמור להיות לי כיף לשמוע את זה בסטופים. זה אתה מצלם. מה, זה חשוב, זילו, אתה נהנה? כן, ואתה? כן, תודה רבה, ואתה. שחררתי חזק שלא אפוא לאט, לא אפוא לאט. שחררתי חזק אלכס גאט, פדי ג'ונסון גולדנצווייג. הוא בא פייר אין פילם דה שונסון, זה טרי בון שונסון, כי אתה אקרי, איך אומרים ביי בצרפתית? לסינגר סונגרייטר, אופיר סונברג. הלבנים כמו השן אני נודד עם הרוח כמו השן אני... אוקיי, נו!
רגע, רגע, קובי, אתה רוצה להגיד לי שמתחילים? רגע, יש להגיד את האגבר. כי הוא אחרי זה עורך עושה מזה קליפ, אתה תראה. הוא מוכשר. בואו ננסה להיות זריזים, בסדר? אנחנו במהלך הזמן, אני תמיד יוצא מניאק שהוא יוצא לנו. קשה לברור שאין כלום עכשיו זה שלב של מיקסים, שתוך כדי המיקסים יהיו רגעים יצירתיים. בוא תעשה שנייה קלאסית, תעשה לחישה. יש שירים שכבר גמורים. יש שירים שלא נקל בהם שעוד הבית. אוקיי. יש שירים שהצטרכו פתרונות יצירתיים. תהיה, המעבר בס ארוך מדי. טו-טו-טו-טום, היה מספיק. אני חושב שבסאונד גיטרה. צריך להיות גם איזה משהו, האקורד הזה צריך טיפה יותר שמלמן, האקורד כשהוא שר. אנחנו ניקח פעם אחת מהתחלה עם פציקתו כזה, לזרום. אוקיי, מה עצור. קודם כל, הסלייד שלכם לא פוגע. אתה עושה מאחור, רגע, אז כאילו אין יותר מה להקליט לאלבום? יש מה להקליט לאלבום.